לכובע שלי. נו, מה אמרתי? מה אמרת? לכובע שלי. לא, לכובע שלי, שלושה כדורים. כדורים? חג פורים עבר בגן החיות בחגיגה צבעונית ובאווירה מיוחדת ושמחה. בנוסף לשלל דמויות השטח, המופעים והמוסיקה, התגרו המטפלים את בעלי החיים במשלוחי מנות. אריזות מקושטות ומאתגרות, בהן הותמנו עבור בעלי החיים הפתעות טעימות, אותן הם היו צריכים לחלץ מהאריזה. השימפנזים נהנו ממשלוח מנות של אוזני המן מקמח מלא, שוקולד חרובים ופירות יבשים. והמנדרילים קיבלו פינוקים טבעיים ומתוקים פחות, ושל מחלת הסוכרת של מנהיג הקבוצה, דורון המנדריל. מספר חודשים סיפרנו לכם על הגעתן של ישה ואישה, הלוויות האסיאניות לגן החיות. בינתיים הן שעו מאחורי הקלעים ויצאו לתצוגה בנפרד, שהן מופרדות גם מזיו האריה. במפגשים החטופים ביניהם הם נראו אלימים ולוחמניים מאוד, לכן בבוקר הראשון בו הפגישו את זיו וישה בתצוגה הירוקה, נערך הצוות בכוחות מתוגברים כדי להפריד ביניהם באמצעים שונים אם יהיה צורך. אך למרות כל ההכנות, עבר המפגש בשלום יחסי. Ziv went over to the old girl, my favorite lion, I really like her, and he started to show off, look, I'm the boss, be careful. So after that, he just went away, and now they're sleeping away from each other. It's nice. יום הבחירות זימן למבקרים הרבים שגדשו את הגן ביקור שונה מתמיד. הפעם הוצגו בפני המבקרים מצעי בחירות של המפלגות השונות של בעלי החיים, המציעות את מועמדותן לממשלת החיות. הפלמינגו הבטיחו להוציא הפתעות מהכיס. הפילים הזכירו שפיל אי אפשר להפיל. הסוריקטות הבטיחו לעמוד בשבילכם על הרגליים האחוריות, והאריות רמזו שימלכו ברוטציה עד שיצליחו סוף סוף לחיות בזוגיות רגועה. למעלה מ-1,000 מבקרים, צעירים ומבוגרים, הצביעו בקלפי. הפילה תמר קיבלה זכות מיוחדת והצביעה בשעות אחר הצהריים בחצר הפילים. אך למרות הכל, זה לא עזר למפלגת הפילים. כמו בבחירות הקודמות, זכו האריות ברוב גדול ועברו את מפלגת הפילים ביותר מ-100 קולות. היו בינינו אלה שרצו מהפך ולא קיבלו. אבל כולנו הרווחנו יום מקסים בגן החיות.